אני לא יכול שלא להתפעל מהמבצע הצבאי המטורף שעשינו 140 קילומטר מהגבול. ואני חושב שהתמונות מדברות בעד עצמם. אותו סרטון מפורסם הודהד בכל העולם הערבי, וזה העביר את המסר. היד הארוכה של צה"ל יכולה להגיע לכל מחבל ומחבל. צפונית מביירות בכלל. ממש ככה, לא רק בלבנון, אלא בכל מקום ומקום בעולם, זה עושה את שלו. ולנו, אנחנו כישראלים, נותר רק להגיד תודה רבה לגיבורים והגיבורות שלנו, הלוחמים והלוחמות שעושים הכל למעננו, כדי שאנחנו נשב כאן ושאנחנו נהיה בביטחון. שוקרן, תודה, אתם גיבורים.